אבל עכשיו ממשיכים עם סיפור מקסים שמחבר בין שני אנשים שבאים ממדינות שונות, מתרבויות שונות ומרקע שונה, והם חברו יחד להקמת חברת הייטק מעניינת, שעל פניו נראית מבטיחה. הוא יזם ישראלי, צעיר ונמרץ, שמאחוריו שורה של הצלחות בעולם הזה. היא המטפלת הפיליפינית של סבתא שלו. אז מה מחבר בין ברק בן עזר לבין מרג'י קריסטובל, ומה הוא בדיוק המיזם שאליו יצאו השניים האלה? ינון מילס מביא את הסיפור הנחמד הזה. אני חושב שהם השאירו את המקום למיליון, מיליון וחצי גם עבורכם. כדי שיהיה איזשהו בעצם מרכיב ישראלי בעסקה. מה אתה עובד על האינטרקום? אתה מסדר את זה סוף סוף? יאללה. תראו מה זה מזל. בגיל 38 ברק בן עזר כבר חתום על רשימת הצלחות בתחום ההייטק. הובלתי איזשהו פרויקט שעבדתי במייקרוסופט שהיה קשור לניווט. עשיתי אפליקציה לאייפון, שעשית אפו על האייפון ובעצם הוא התכסה בעדים. אחר כך הקמתי בעצם סטארט-אפ שעשה מערכת למסחר פיננסי. בשבילו עבודה זה לחיות את החלום. לדעתי העולם הכי מדליק שיש, זה כמו להיות האומן המודרני בעצם. את כל העולם הזה של מחשבים, האינטרנט, הטכנולוגיה הכי עדכנית שיש, תמיד להיות... אתה כל הזמן צריך ללמוד, להיות כל הזמן בחזית, בחוד החנית, מה שנקרא. Wipe the table, you know, the vacuum, the floor. This is the everyday. גם למרג'י קריסטובל היה חלום. When I was a child, I saw a lot of people working to bank, wearing skirt, heels. This is my dream. I want to be an accountant. Accountant? Yeah? Yes. אבל להגשים אותו אפילו לא היה לה סיכוי. We choose to work abroad. Enable for the family to survive, you know. That's our aim, to work to survive. בשבילה העבודה זה החינוך של שלושת הילדים שאותם היא מבקרת אולי פעם בשנה. This is my youngest. Do you miss them? Of course, I miss them. There's no place like home, you know that. אתה חושב שאתה בר מזל? כן, בהחלט. אני עוסק במה שאני הכי אוהב. אני יוצר, זה הכי מאתגר, מפרה ומספק שיכול להיות לדעתי. וגם כסף, בוא נגיד את זה. כן? כן. אבל לפעמים מזל הוא שאלה של השקפה. Do you think you are lucky? Of course I am. To have this job, to have my family, to have my friends. Yes, I would say. אם לשפוט לפי אירועי השנתיים האחרונות, מזל הוא גם עניין של גורל. ושני הגורלות של אלה נקשרו כשמרג'י באה לסעוד את סבא של ברק, ואחרי מותו נשארה לעזור לסבתא. You want to drink some tea, coffee? כשהביאו אותה הנה, אמרתי, אני לא חושבת שהיא מתאימה בשבילי, נראית לי יותר מדי חכמה. כשהכרתי את מרג'י בהתחלה, אתה יודע, זה הפיליפינית של סבא שלי, כאילו, תודה רבה שמטפלת בסבא שלי, אני מאוד מעריך את זה, ושלום שלום, והי סבתא, מה שלומך? כך, זה היה האינטראקציה בהתחלה. From time to time he visited Raquel, then I met him. I said, wow, it's Raquel, this is your grandson, such handsome man. אבל נכון לחודש יוני 2014, הבחור הנאה בדיוק מכר את מניותיו בסטארט-אפ האחרון שלו וחיפש אתגר חדש. אתה יודע, אתה מחפש את הדבר הבא. זה ממש כמו אומן שמסתובב ומחפש את המוזה. אוקיי, איפה חיפשת אותה? טס בעולם, מסתובב, נוסע לקונפרנס, לראות מה הטכנולוגיות הכי חדשות עכשיו. ותכלס לא האמנתי שהרעיון הבא יבוא לי, אתה יודע, מהפיליפין של סבתא שלי, ממרג'י. מרג'י, Hi, how are you? Good, how are you? סבתא, מה שלומך? מה נשמע? יופי, יקירי. Did you know that he was looking for ideas? I don't know. He just asked me like a friend. Whatever he asked, I answered. מרג'י בדיוק התעסקה עם כסף, היא כנראה קיבלה משכורת אז או משהו. ואז אני זוכר שתהיתי למה היא מחזיקה את הכסף במזומן, והסבירה לי שהיא צריכה ללכת ולשלוח אותו בעצם, וראיתי כמה שזה יקר ולא יעיל כל התהליך הזה. האסימון לא נפל מיד, אבל בשבועות הבאים ברק הפך אורח קבוע אצל סבתא. That's the time that I put it in my mind that he's very serious. לאט לאט התבשל במוחו הרעיון לסטארט-אפ שיקל ויוזיל מאוד את הליך העברת הכסף שפיליפינים שולחים מכאן לבני משפחותיהם במולדת. אוקיי, יש לך רעיון, סבבה, אחלה רעיון. מה אתה צריך אותה כבר? הייתי צריך איתה
לחיות את השטח בעצם, את ההוויה כפיליפיני, אז התחלנו לעשות כאן פוקוס גרופס. מרג'י התחילה להביא בעצם חברות וחברים שלה, היינו יושבים פה, היינו מחלקים שאלונים, וככה העניין הזה התחיל לרקום אור וגידים. הישיבות אצל סבתא הפכו תכופות ומרובות יותר, ואיתן הלך והתחדד תפקידה של מרג'י וגבולות הגזרה שלו. ומה את מרוויחה מזה? מכל הסיפור הזה? הרבה בלבול מוח, מפני שכל פעם מטלפנים לה, מביאים לה כסף. היא מארגנת פה את כל הקבוצה, אבל למען ברק אני מוכנה. ביוני 2015 נפתחו במרכז תל אביב המשרדים של החברה הצעירה בשם נימה, משמעות המילה שפע בסווהילית. אבל לא מרג'י. Yes, why not? Next one. Diyan na lang kayo. Kabayan. How are you? 1% lang, ayan nakita mo, 1%. Try to send money to Nima because it's 1% in each deposit for $100. את מאגר הלקוחות הפוטנציאליים היה ברור איפה כדאי לחפש, ומיותר אפילו לציין את היתרון שהיה למרג'י בפעולות השיווק הבסיסיות. Ay no, papaliwanag lang namin sa iyo itong nakapagpadala ka na ba sa Nima? אבל האמת היא שבפיליפינית או באנגלית, נימה מציעה לעובדים הזרים דיל שקשה לסרב לו. החברה מעבירה סכומי כסף גדולים לחול, וכך משיגה עמלות ושערי מטח נמוכים בפחות מחצי. Here's the deal. No matter how much you send, you only pay a 1% fee. That's it. No hidden fees. Just $1 per every $100. Plus, you get the best exchange rates possible. Now I'm helping my Filipino people to know, for them to know that we are having this kind of remittance, that they are not going to pay a lot of money. I want to be an accountant in Philippines, and now that I'm doing this for Barack, I feel a little bit, that my dream came true. ולא רק החלום שלה. בתוך 3 חודשים עשרות לקוחות הפכו למאות ומאות לאלפים, עד שבחודש ספטמבר האחרון נפתח הסניף הראשון של בנק העברות הכסף לעובדים זרים בתחנה המרכזית שבתל אביב. הייתי מגדיר את מרג'י קודם כל כחברה, אבל היא בעצם אפשר להגיד יועצת בחירה לי, למנכ"ל וגם לכל הפונקציות בחברה. אז אם היא כל כך חשובה, למה היא עדיין שואבת אבק את הסבתא שלך? למה לא לקחת אותה, עשית אותה יועצת בחירה, כמו שהיא באמת? לצערי, הוויזת עבודה של מרג'י היא להיות caregiver, נותנת שירותי סיעוד למעשה. ולכן אני לא יכול בצורה חוקית לשלם לה כסף מזומן, בוא נגיד. אבל יש פה עובדים פיליפינים. כן. איך זה נראה? העובדים הפיליפינים פה הם כולם בעלי תעודת זהות כחולה. את מה שלא מאפשר החוק, ברק מצא בסופו של דבר דרך לעקוף, ואת הרגע הזה הוא ביקש לשמור למצלמות שלנו. מרג'י, we decided as CNI to give you options in Nima. What do you mean options? It means when Nima will become a $1 billion company, you will be set also. You will be rich. Oh, I'm a millionaire now. קשה להעריך את שווי החברה, אבל כבר עכשיו ברור שהפוטנציאל של נימה אדיר. 250 מיליון עובדים זרים ברחבי העולם מעבירים כ-$560 מיליארד בכל שנה מהעולם המפותח לעולם המתפתח, ולצינור הזה מכוונת נימה. אתה מתעסק פה עם אנשים שהחיים שלהם לא חייכו אליהם. אתה חושב על זה? זה עובר לי בראש, אתה יודע, שאתה הולך נגיד לארוחה משפחתית. ומרג'י שם עם סבתא שלי וכל המשפחה ביחד, הם לא יודעים וזה, ואז אתה מביא שם מרג'י וזה, ואני אומר, ברונה, זה היה, בטח היא גם הייתה רוצה עכשיו שכל המשפחה שלה תהיה איתה. ואתה לא יכול שלא להריץ אותה באיזשהו מקום על הבחירה הקשה שהיא עשתה, אני יודע שזה קשה לה רגשית, בשביל שלבנות שלה יהיה את האפשרות להתקדם הלאה, וזה משהו מדהים. הילדים של מרג'י כבר גדולים היום, אבל האופציות שנתנו לה בחברה מבטיחות לסדר גם את הנכדים שלה, שאותם לפחות תוכל כבר לראות גדלים מקרוב. עד אז גם היא יודעת, שום סכום בעולם לא ישכיח את הגעגוע. Yes, it's good to have money, and it's better to cry in the taxi than to the autobus. Yes. If you have money, you can cry in the taxi.
and nobody will see you.